שלום לכם. כספורטאים, לרוב אנו פונים לקבלת עזרה רפואית כשאנו נפצעים. ואכן, בעשורים האחרונים, רפואת הכירופרקטיקה מצווה את עצמה כאחת הדיסציפלינות המובילות בעולם בטיפול ושיקום בפציעות ספורט. אך כספורטאים, מה שמעניין אותנו זה לא רק שלא ניפצע, אלא שגופנו יתפקד בחופשיות, באנרגטיות, ביעילות ובשיא הכושר והפוטנציאל שלו. מעבר לטיפול הסימפטומטי, מטרת הטיפול הכירופרקטי היא לייעל, לשפר ולמקסם את ביצועי הגוף, אם ברובד הפיזי, העצבי או המנטלי, ובכך לאפשר לך להיות בשיא הכושר, לנצח ולשבור שיאים חדשים. וזאת יודעים מרבית ספורטאי הצמרת העולמית. המדע אומר לנו שהתפקוד הנוירולוגי, מערכת העצבים והביומכני, מערכת התנועה, שרירים ופרקים והקשר ביניהם, מהווה את המרכיב החשוב ביותר בתפקודו הבריא והאופטימלי של הגוף. דרך עמוד השדרה זורמות הפקודות המוטוריות אל כל שרירי ואיברי הגוף, ואל עמוד השדרה זורם המידע הסנסורי לגבי מצב השרירים והפרקים ושאר מערכות הגוף. במידה וקיימת הפרעה בתקשורת העצבית, אזי הגוף יפסיק לתפקד ביעילות. שינוי במידע הסנסורי הנכנס מהמערכת הפרופריוספטיב, מהפרקים, גידים ושרירים, הנגרם כתוצאה מפתולוגיות מכניות, מחבלות, משחיקה, מעומסים ומחוסר סימטריה, יוצר שינוי במסר המוטורי היוצא אל שרירי הגוף. מצב זה לא רק מוביל לפציעות, אלא לפגיעה בביצועים. כוח השריר נחלש, הסינכרון, הקואורדינציה של התנועה משתבשת, טווחי התנועה מצטמצמים, הוא פוגע באיזון ובסימטריה של הגוף. הטיפול הכירופרקטי מתמקד בהסדרת התפקוד המכני של הפרקים. הטיפול הכירופרקטי מתמקד בהסדרת ושיפור התקשורת בין מערכת העצבים ומערכות השריר שלד, ובכך מאפשר לגוף לתפקד ביעילות ובשיא הכושר. הטיפול הכירופרקטי מאפשר מעין איתחול, ריסט, למערכת העצבים. מה זה אומר? כתוצאה מנקע בקרסול, מערכת העצבים מסגלת דפוס תנועתי צליעה, וזאת כדי להימנע מהמסה על הרגל הפגועה. פגיעה כרונית עלולה לגרום לכך שמערכת העצבים מסגלת דפוס קלוקל, וכתוצאה, גם כשהכאבים נעלמים, דפוס הצליעה ממשיך. דפוס הצליעה פוגע בתפקוד הגוף. דפוס הסתגלותי, פיצוי תפקודי, מחליש את הגוף. הטיפול הכירופרקטי מסדיר זאת. טראומה, חבלה, עומסי אימון ומתח גורמות למערכת העצבים להגיב באופן מגננתי המקבץ את שרירי הגוף. דפוס מגננתי פוגע בביצועי הגוף. הטיפול הכירופרקטי
משחרר את דפוסי המגננה. הטיפול הכירופרקטי מסדיר, כמו טיונאפ למערכת ההצתה במכונית, או כמו ריסט למחשב, את מערכת העצבים לדפוס הבריא, ובכך מאפשר לגוף לתפקד ביעילות אופטימלית ובשיא הכושר. מה המומחים קובעים? אני מעריך שעד כ-90% מספורטאי הצמרת העולמית נעזרים בטיפולי כירופרקטיקה באופן שגרתי, למניעה מפציעות ולשיפור בביצועים. דוקטור שין אטקינס. מה המחקרים גם קובעים? מחקרים מראים שהטיפול הכירופרקטי מצמצם את הפציעות, משפר את היציבה, כוח השריר, טווחי התנועה, קואורדינציה ומהירות תגובה. מחקרים מראים שהטיפול הכירופרקטי מאיץ את יכולת ההתאוששות, מחזק את מערכת החיסון ומשפר את יכולת המיקוד ומשחרר ממתח. כספורטאים, אם ברמה המקצוענית או החובבנית, אנו שואפים להשיג את המיטב, והטיפול הכירופרקטי מאפשר לגופך להיות באנרגטיות, בחיוניות ובשיא הכושר. אינך חייב להיות יוסיין בולט או מייקל ג'ורדן כדי ליהנות מהיתרונות של הטיפול הכירופרקטי בשמירה על בריאותך, על כשירותך וכושרך.